Shalom. Thank you.
שאצל יהיה לספור בקבוקים. חמישה ימים. אז אתה תחנת לי משהו שהמאה שקל בסוף היה 90 שקל, אבל הבאת את זה פעמיים במכונה, וזה היה ממש קיים לילדים. כן. זה היה מייס פרייקר. אתה רוצה עוד? אחד? אתה תוכל לנו להוציא את השומן? כמה אתה רוצה? שני קילו וחצי, שלום. הילדים מאוד אהבו את איזה חלק זה? זה שח. חלק של השח. על מה? שח. חלק אחורי.
אני פעם ראשונה שתחנו לי פעמיים, זה היה פה כשאתה עשית לי, ולא האמנתי שזה יכול להחליף את הטעם של הבשר. כן, בטח. זה הכי טוב פעמיים. זה כמו קרם. סליקה, יכול לתת לי רק את הדג? סליקה, קצי קילו. קצי קילו מה? תודה רבה. תקון, כן. מה זה, כבד של עוף? סליקה, סליקה. דג, דג. איזה? אמנון. כמה? כמה קילו? 40. 40. עם שתיים כמה זה? שתיים בערך 40 שקל, 42 שקל. אה, מוחמד. אה. פעקל לך את זה. אה, אבל את מבדקי לי את זה. خلاص تعال تعال هات ايدي وشوف شو انت والله بس ايه جهز ال دي هات يلا قبل هالأزمة يلا كمان على ايش؟ والله ما بعرف اظني 80 يلا حكيت مع مع شو اسمه مع وقفة مولع معي ما هو مصدق هو يطير والله وانا